אז הפעם הראשונה, ואתם תסלחו לנו, כן? תסלחו לנו, כן? וכמה מילים על השם של הקטע הזה. בוא נגיד, עד לפני כמה שבועות, רוב הדיבור בארץ היה דברים אחרים לגמרי, שהיו פה אנשים שטענו שכדאי לעלות עם D9 על בית המשפט העליון. ו-D9 זה בעצם סוג של אקורד, בעצם. אז היה מאוד נחמד אם האקורד הזה היה עולה על בית המשפט העליון, אולי גם האקורד הזה, כל מיני אקורדים, כל מיני D9ים למיניהם. ולכן קראתי לקטע הזה Supreme Chord.
ראשונה הראינו סטורי עם איזה דוגמית מתוך הקטע הזה וכתבנו עובדים על קטע חדש. שנה שלמה והנה זה פה.